ערב טוב לכם וברוכים הבאים לעוד תוכנית של ספורט פאנל. הערב תוכנית חמה ולוהטת במיוחד. לגבי השחקנים שתורגלו בהרכב במשך השבוע באימונים, מי שיחסר על פי האימונים זה עתה ג'אבר שעדיין סובל מפציעה ולא שלים ב-100%. 3 ימים בלבד לפני תחילת הליגה, אין מאמן לקבוצה, הסגל לא הושלם, ואיך נגדיר את זה? העונה הגרועה ביותר של מכבי חיפה מבחינת אחוזי הצלחה מאז עונת 1981-82, ואם לא יקרה דבר בלתי צפוי במשחק הערב, הקבוצה גם תסיים את העונה עם יחס שערים שלילי לשנה זה 38 שנים. הפיתורים היו במקום, כי לבוא לפטר קבוצה שלימה של שחקנים זה בלתי אפשרי בכל העולם, לא בכדורגל ולא בכדורסל ולא בשום משחק קבוצתי אחר. נדב, מימר התבטא לא פעם שאין לו בעיה שתביא להתערב לו בצד המקצועי. האם הוא בעצם הביא לי את התורה של השיר עצמו? שלום אלי ומיר, אנחנו נמצאים כאן עם עידן ורד אחרי הקבוצה 0-4 במשחק היום והדחה של ביתר ירושלים מאירופה. שלום עידן. תקופה מתפרצת של הפועל עכו, כדור עומק נפלא לתוך הרחבה, אבל השוער של הפועל פתח תקווה מקדים את החלוץ של הפועל עכו. ערב זה קורה, הפועל באר שבע רחוקה 180 דקות מהפלה היסטורית לליגת האלופות. באר שבע תפגוש הערב בטרנר לצלילי המנון הצ'מפיונס את מריבור הסלובנית למשחק הראשון מבין שניים על הכרטיס הנחשק לשלב הבתים. גם אם לא יגיע בלם, האם ביתר בסגל הקיים יכולה להסתדר? האם נשפר את משחק הגנה למשל, להחליף שיטה? התוכנית משודרת בחסות ספורט פאנל, המכללה לתקשורת ספורט בניהולו המקצועי של נדב יעקבי. לפרטים והרשמה 1599-50-2014 www.sportpanel.co.il. חפשו אותנו גם בפייסבוק.